ככה. דבר ראשון, איך שהיא קמה בבוקר, את לוקחת אותה למקלחת, שטיפת פנים, שיניים, חיתול אם צריך, חוזרת איתה מהמקלחת, מלבישה אותה. מדברים עליי כאילו שאני כבר לא פה. למה לא שואלים אותי מה אני רוצה מהמטפלת? למה לא משתפים אותי בהחלטות? תזכרי, היא פשוט לא יכולה להתלבש לבד. כך שאת צריכה לעשות את זה במקומה ולעזור לה. אוקיי? קובילה. מה יש, אמא? למה אתה אומר לה שאני לא יכולה להתלבש לבד? כפתורים אני סוגרת. וגם עם השבול. זה בסדר, אמא, אני יודע מה טוב בשבילך. תשמחי עליי. אם לא תלבישי אותה, זה פשוט לא ייגמר. זה בסדר, גם לי אין את כל היום. מצוין, אם ככה, אז אנחנו מבינים אחד את השני. בוקר טוב, מריאן. בוקר טוב. איך את מרגישה הבוקר? תודה. בסדר. טוב, אז קודם כל נלביש אותך. אני לא רוצה את הירוקה. אה, מה זה חשוב? לי זה חשוב. אני רוצה את הכחולה. זה טוב? כן. טוב, עכשיו תרימי את הידיים? לא, תשימי פה, אני אתלבש לבד. אם את תעשי לי הכל, אני אשכח איך עושים. אבל שמעת מה קובי אמר? שלא ילך לנו כל היום. אז את יודעת מה? בואי נעשה ביחד. את תעזרי לי עם היד השנייה. ואני אנסה להשחיל את היד היותר טובה. זהו, סיימתי. את רואה שהצלחתי? באמת יש דברים שאת יכולה לעשות לבד. עכשיו, אני רוצה... אוי, איך קוראים לזה? נו, זה מה שעושים בפנים וכאן. להתאפר? כן, כן. אבל בשביל מה... את רוצה לצאת החוצה? חמוד עלי שלי. את לא רוצה להתייפות לפעמים? בסדר, בסדר. אז איפה... הנה שם בדיוק. תיקיפור. ככה הכרתי את נחו. אני הייתי כל כך יפה אז, שהוא פשוט נפל מהרגליים. תגידי, לפני שהגעתי לפה, לא היית מתאפרת ככה? עם קובילה, לא כל דבר אפשר לבקש ממנו. אבל איתך זה לגמרי אחרת. את באמת יותר יפה ככה. לא צריך להגזים. קחי אותי בבקשה למרפסת. נשים קודם של? כן. כל הצמחים האלה נבלו. אולי עוד אפשר להציל אותם. את תוכלי לעזור לי? מה צריך לעשות? כדאי מסביב, לא עליו. אסור להדביע אותו. יופי, תודה. היי, אמא. היי. איזה הפתעה. מה אתם עושות פה במרפסת? כמה שנים לא הרחתי את זה. מאז שהייתי ילדה קטנה, אהבת את הריח. איזה כיף. נכון. אבל את אומרת שהיא לא תתאמץ יותר מדי, כן? אוי. היום מיכאלה ואני פתרנו תשבץ. פעם היא מאוד אהבה תשבצים. היא אוהבת גם היום תשבצים. נכון. איזה כיף לראות אותך ככה, אמא. כל כך קורנת, מהממת. יש לך אמא יפה, נילוש. די, די, נו, אמא. יאללה, אולי אני אכין איזה משהו תה, משהו לשתות? לא, לא, לא. היום הכנתי לכם, אוי, איך קוראים לזה? איך אומרים זה, זה? נו, לא מחכים לו והוא מגיע. הפתעה. כן, תודה. היום הכנתי לכם הפתעה. לא צריך כלום, אל תתעייפי. עוד פעם הוא משתיק אותי. הוא שוכח שאני אמא שלו. אוקיי, אמא, מה ההפתעה? שהיום את התה שותים במרפסת. למה במרפסת? מיכאל, את יכולה לקחת אותי, בבקשה? אני אסיע אותך. כן.
זה כמו פעם. כל העציצים. הם חזרו לחייך. נכון? כל הכבוד. מי עשה את זה? מי עוד יכול לגרום לעציצים לחייך? מי? אני. באמת? גם מיכאלה עזרה לי. גם מיכאלה? מיכאלה עזרה לי. קצת. קצת. ואיך תראה הגינה שלכם? הקשבה ודיאלוג יוצרים שיתוף פעולה. שמירה על עצמאות בתפקוד משפרת את איכות החיים. הדרך הנכונה לשמור על היכולות ואף לשפר אותן היא להיות בפעילות. לבצע ככל הניתן פעילויות יומיומיות באופן עצמאי. לחזור ולחדש פעולות שעשינו בעבר ואף למצוא פעולות משותפות חדשות. כל פעילות תורמת. כולל פעילות פיזית בבית, המותאמת ליכולות. מומלץ למצוא פעילויות הגורמות הנאה לכולם. כי אין כמו הנאה להוביל לפעולה. קבלת גמלת סיעוד היא הזדמנות מצוינת לשינוי ולשיפור. הביטוח הלאומי, לצדכם ברגעים החשובים של החיים.